לי, בת 26 מפתח תקווה, שואלת, אני לא ישנה טוב. החבר שלי אומר לי שאני נוחרת, לפעמים ממש בקטע מלחיץ, כאילו אני נחנקת. ואני רוב היום עייפה גם אם ישנתי את השש-שבע שעות שלי בלילה. רופא המשפחה שלי אמר שהטיפול הזה בדרך כלל נעשה עם מכשיר הנשמה שישנים איתו. אבל אין מצב בעולם שאני ישנה עם דבר כזה ליד החבר שלי כל לילה. תגיד, יש טיפולים אחרים? אולי רופא מומחה לזה? ובכן לי, האמת שאני יכול להבין אותך. זה גם לא נעים לנחור, גם מעייף להיות עייף כל הזמן, וגם מבאס לאללה אם אומרים לנו שצריך לישון עם מסכה מחוברת למכשיר הנשמה. אז בואי ראשית נבין מה בעצם הבעיה כאן. בזמן שאנו ישנים, יש הרפייה, רפיון של כלל השרירים בגוף. הרפיון הזה חשוב משתי סיבות. אחד, הוא מאפשר התרעננות של השרירים, ושתיים, הוא מגן עלינו מפני תנועות מסוכנות בחלום. תארו לכם למשל שאתם חולמים שאתם בקרב או בתחרות ריצה, מיד תרצו לקום, ו... אז העובדה שהשרירים הרפואיים מגנה עלינו. אלא שחלק מהשרירים שעוברים הרפאיה הם גם שרירי החך והלשון. וכששריר מאבד מהטונוס או מהמתח שלו, הוא צונח. ואכן, באנשים עם צוואר קצר או באנשים שמנים שכריח למצוא מצב בו שרירי החך והלשון צונחים אחורה וחוסמים את דרכי הנשימה. מכאן גם הנחירות. למצב הזה אנו קוראים בשם תסמונת דום נשימה בשינה, או לעתים תמצאו את הקיצור OSA שהרופא יכתוב, Obstructive Sleep Apnea. הבעיה במצב הזה איננה רק הנחירות או הרע של הנגריה ממול, כמו שהגשש אומר. הבעיה היא שעם החסימה של דרכי הנשימה, יש גם ירידה בריביון החמצן בדם. ולכן עייפים כל הזמן, מנקרים והשינה לא מרעננת. בין אם מודעים לזה ובין אם לא, יכולות להיות עשרות ואפילו מאות יקיצות קצרות של כמה חלקיקי שינה שנייה בלילה אחד, במטרה לאפשר נשימה וחמצון תקינים. לכן ההבחנה נעשית על ידי מעבדת שינה או שימוש באותם מכשירים ביתיים, נקראים אקטיגרף, המודדים הן את איכות השינה והן את רמת חמצן בדם ואת תנועת השרירים. הפתרון המוצע למי שסובל מתסמון אדום נשימה בשינה פשוט. לישון עם מסכה מחוברת למכונה המזרימה כל הזמן אוויר בלחץ חיובי. בצורה כזו נמנעת החסימה של דרכי האוויר. רוב האנשים שמשתמשים במכשיר מדווחים על שיפור באיכות החיים שלהם. אמנם לוקח מעט זמן עד שמתרגלים למסכה, אבל מאותו הרגע החיים הרבה יותר מרעננים. הרופאים שמומחים לתסמונת דום הנשימה בשינה הם רופאי אף אוזן גרון, רופאי הריאות ורופאי השינה. לפרטים נוספים כנסו לעמוד הפייסבוק שלנו או לאתר goodies.tv. <עד>